404 Amud 401. Besichati im Harav Itiel Hiskarnu et oto michtav shishalach li mori v'ravi lefnei shanim rabot באותה תקופה שבה שלחתי את מכתבי לרבי מלובביץ'. מכתב הזה, שיקר מאוד לליבי, קראתי לו הסכמה. והרי הוא לפניכם בתוספת הסתגעותו של הרבי, שעתק של המכתב נשלח אליו לאחר מכן. הסכמה ממורי ורבי הרב יצחק גינזבורג שליטה. בסייעתא דשמיא, כף דלת למטמונים, תפארת שבנצח, תשנון א', לאריאל היקר שלום וברכה. לאחר הקריאה וחיבור שמסרת לי, מתוך אהבה רב לתלמיד שמציג החכמה כמבואר בשלוש עשרה אהבות, שפנימיותה גבורה דעתיק וממילא צריך להיכלל בה בחינת זרוק מראה בתלמידים. לטוב להם כל הימים ביות שמשום זה מה שיחיותינו הרבות שבעל פה לא הועילו לפועל בך שום הזזה עצמית, כנראה ביחס הכתיבה שלך הנובעת מידתך והשקפותיך. רואה אני חובה לעלות את תמצית הדברים על הכתב, גם לשלוח עתק לכבוד קדושת אדמור שליטה, שבאותו התרדת לחינם, תרדת לחינם בדברי ההבל שלך, וכמו שהוכחתי אותך לפעם הראשונה שאין זו הדרך כלל וכלל. אם הנך מחשיב את עצמך כתלמיד שלי, המקשיב ומציית לעצמך, בעצתי, הנני אוסר עליך באסור חמור לפרסם בכל צורה שהיא את חיבוריך בעבר ובעתיד, ואם אינך חפץ לשמוע חס ושלום ומסרב להשב כתלמיד וכך לנתק קשר, אינך רשאי לצטט את שמי לא בפירוש ולא ברמז, וגם לא לצטט אף חידוש בתורה ששמעת ממני. כמו שאמרתי לך מאז מקדם, אין בכל מה שאתה הוגה וכותב יותר מאשר חמור גלם פשוט ולא כל צורה ומנוקנת, וכל צורה שאתה מנסה להלביש עליו הנה איבת ודבר תוהו. על כן עצתי, כמו מאז ומתמיד, שתסיים באופן סופי את כל מעצמי כתיבתך, מאמצי כתיבתך, כלומר שאין לך מה לשפר, פשוט חבל על הזמן והמעצים בזמן שהיית יכול להועיל באמת עם ישראל להביא הגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו בדברים אחרים, מתוך התקשרות אמיתית וביטול אמיתי לנשיא דורנו שליטה. בכל החומר שיש לך למסור שלא להוציא לאור, על מנת להוציא לאור כמו שהוא חס ושלום, אלא שאולי בבוא הזמן יבוא מי שיודע לערוך והלביש עליו צורה נאותה ומתוקנת על פי תורה. וזה אסיים את דברי התוכחה המגולה בתוך אהבה מסותרת וגם גלויה, מתוך תקווה עזה שתחזור בך בפירוש ותודיעני בקרוב. הנני
Dalid Vav Shin Taf Mem Lamed Vav Nun Nun Chet. Was it Yitzchak? Tigovat harabi meshichut kevod kedushas amor shlita behitvadut shabbat parshat bamidbar erev chag hashavuot v'yom bet dechag hashavuot atav shin nun aleph targum meshicha beyiddish shehaga al yedei admar shlita kadei le עודד ולזרז את כל אלו השייכים לחדש בתורה בתנאי שנלמדת על פי כללי התורה בפשוט שאפילו אם הם בטוחים אם חידושיהם מכוונים לאמיתה של תורה הרי לא רק שלא יתעכבו מלכתוב חידושים אלא ישתדלו לכתבם לפרסם זאת גם בדפוס בקובץ מיוחד או בקובץ הכולל חידושי תורה גם מאחרים ולא רק בין חברים ותלמידיהם אלא גם בין לומדי תורה בכלל ועוד והעיקר מיד ועוד והוא העיקר שווה יצחק גינזברג לתשומת את ליבך מיד כלומר מלך ישראל דרש מיד דברי ימים ב' י"ח שמהרה ירוץ דברו, תהילים קופמן זין, בעניין משה, יוסף ודוד, עיקר שווה לובביץ', שווה מצרים, שווה סוס פוסחמור, סוד הפרד, כלומר כבוד הרב, כפי שמבואר ממקום אחר, בדרך כלל לשון הרבי בעניין המשיח היא תקף ומיד, שווה חמור בן חמור, סוס פוסחמור, תקף ומיד ממש.